נמצאים בסייעתא דשמיא בספר נפש החיים, שער א', פרק ט"ז. אנחנו דיברנו בשבוע שעבר על העניין של הנשמה, וראינו שלמה נשמה נקראת נשמה מלשון נשימה, ולא נשמת האדם אלא נשמת הבורא. וראינו שכמו שאדם עכשיו רוצה לדוגמה להכין כלי זכוכית, אז יש בעצם 3 שלבים. יש האוויר שנמצא בתוך הפה של האומן, שזה הנשימה שלו, הוא עדיין בפה שלו. יש את האוויר שעובר דרך הצינור, שזה הבחינה של הרוח, שזה כמו רוח שנושבת. ויש את האוויר שנכנס בתוך הכלי, שזה מצב שעכשיו הוא בנה את הכלי ונעצר שם, שזה מלשון נפש נפישה, וישבת וינפש. זוכרים? זה מה שדיברנו בפעם הקודמת. עכשיו הרב בא ואומר כך, והמשכילים יבינו שכן הוא העניין גם בשורשו העליון. אחד המפרשים, המבארים, מסביר שכשהרב נפש החיים כותב והמשכילים יבינו, זה אומר שעכשיו הוא הולך לבאר משהו על דרך הקבלה. אז הוא אומר, והמשכילים יבינו שכן הוא העניין גם בשורשו העליון, שרק בחינה התחתונה של אם הבנים, מיד נסביר, סוד נשמת חיים הילאה, היא נכנסת ומתפשטת בפנימיות האדם העליון בסוד תוספת, אחר התיקון על ידי מעשה התחתונים הרצויים. זה נשמע כמו איזה כתב חידה, אבל לאט לאט נסביר מה שהולך פה. נקדים עוד הקדמה קצרה. אנחנו יודעים שיש 10 ספירות, אבל ה10 ספירות האלה מתחלקים למעשה ל5 בחינות כלליות. כלומר, יש את הכתר, כן? שזה הבחינה הגבוהה ביותר. מתחתיו יש את חוכמה, ספירת החוכמה. ספירת החוכמה נקראת גם אבא. זה עוד כינוי. ספירת החוכמה היא נקראת אבא. אחריו יש ספירת הבינה. בינה היא אמא. אחרי זה כל 6 ספירות שמתחתיהן, שזה ראשי תיבות חגת נהי, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, כל הבחינה הזאת נקראת אדם. והוא בעצם הבן שכביכול נולד מזה שאבא ואמא מתייחדים. בסדר? אז כל 6 ספירות האלה, זה נקרא בשון הקבלה, זעיר אנפין, זה פנים קטנות, אריך אנפין זה כתר, זה פנים גדולות, זר אנפין זה פנים קטנות, זה הבן של הייחוד הרוחני של האבא ואמא. בסדר? אז זה נקרא בן, ומתחתיו יש את המלכות שזו הבת. בסדר? אז יש לך אבא, אמא, בן ובת. סתם מאמר המוזר, לא סתם חס ושלום, אבל שם הוויה יש בו 4 אותיות. אבל מי שיתבונן נראה שעל היוד יש קוץ. אז הקוצו של יוד זה יהיה כתר, אות יוד יהיה חוכמה, אות ה' בינה, ו' שזה 6 ספירות האלה זה הבן, והה האחרונה זה הבת, זה המלכות. אז בתוך השם הוויה יש לך גם כן את כל הבחינות האלה. אחרי ההקדמה הזאת עכשיו נקרא את זה עוד פעם. והמשכילים יבינו שכן הוא העניין גם בשורשו העליון, שרק בחינה התחתונה, אמרנו יש 10 ספירות, אז רק החלק התחתונה של אם הבנים, מי זה אם הבנים? ספירת הבינה, שהיא סוד נשמת חיים הילאה. מה הכוונה? שאתה מתבונן, יש לך הרי 5 בחינות בנשמה. נפש, אני הולך מלמטה למעלה. נפש כנגד המלכות. רוח כנגד הזר אנפין, זה החגת נהי. נשמה כנגד בינה, חיה כנגד אבא, שזה חוכמה, ויחידה כנגד הכתר. אז הוא אומר, הם הבנים שהיא בינה, כן, זה נקרא פרצופים, נכון. הם הבנים היא סוד נשמת חיים הילאה, זה סוד הנשמה, כן, הרי אמרנו שבינה, שזה אמא, הם הבנים, היא כנגד הנשמה. היא, ספירת הבינה, שהיא אמא, החלק התחתון שלה, נכנסת ומתפשטת בפנימיות האדם העליון. מי זה האדם העליון? כל הזר אנפין הזה, 6 ספירות האלה, בסוד תוספת. מה הכוונה בסוד תוספת? אז הכוונה, פה הוא מביא כאן הרב רובין עליו השלום, שמה שבא בסוד תוספת, במרכאות, יעוף ויסתלק למעלה על ידי חטאי התחתונים כאינו מושרש. אנחנו רמזנו על זה בשיעור הקודם. למה בורא עולם עשה שיהיה חלוקה גסה של 3 עליונות ו7 תחתונות?
וגם בזה יש חלוקות, יש לך כחד, חגת, נהיים, כן? וגם נהי ומלכות, יש הרבה חלוקות. החלק העליון הוא בא בסוד תוספת, הוא לא חלק מהמהלך, מההרכב הבסיסי. תודה רבה. למה? כי בורא עולם עשה פה מנגנון הגנה. הוא ידע בורא עולם שעתיד האדם לחטוא. ברגע שאדם חוטא, מה קורה? הטומאה מתחילה לרוץ, לעלות למעלה. כדי שלא יהיה מצב חס ושלום שהטומאה תינק, הרי כל הכוח של הטומאה אין לה כוח עצמי, היא יונקת מהקדושה. ברגע שהיא יונקת מהקדושה היא מתחזקת. ככל שהיא יונקת במקום גבוה יותר, אז היא מקבלת יותר אנרגיה, ואז הדרך שלה להזיק לעולמות ולנו הוא הרבה יותר גדול. אז בורא עולם עשה איתנו חסד, שברגע שאדם עושה עבירה, מה קורה? אותם הספירות העליון פשוט מסתלקות למעלה, ואז מה קורה? הוא רוצה לנוק, אין לו ממה, בסדר? אז זה מה שהוא אומר, אותו חלק התחתון של הבינה, שהוא החלק העליון של האדם העליון, של החגת נאי, הוא בא בסוד תוספת. מתי זה קורה? מתי יש את החיבור הזה שהבינה מתלבשת בתוך הספירה שמתחתיה, מתוך החגת נאי, זה כל הפרצוף הזה, אחר התיקון על ידי מעשה התחתונים הרצויים. כלומר, במילים אחרות, מה זה מעשה התחתונים הרצויים? שאתה עושה רצון השם. שאתה האדם עושה מצוות, על ידי זה אתה גורם לחיבור בין העולמות. לכן... חסימה. מה זה? משתחרר לחסימה. כן, אין חסימה, יש חיבור, יפה מאוד. לכן קורבן נקרא קורבן. ככה מסביר הרמב"ן בחומש ויקרא, פרק א' כמדומני פסוק ט'. שם הוא אומר קורבן מלשון קירוב. האדם עשה עבירה, הוא גרם נתק. כשיש נתק, יש בלגן. יורדים דברים לא טובים לעולם. עכשיו מה קורה? אתה עושה תשובה. מביא קורבן, קורבן מקרב ומייחד בין המידות העליונות, בין הספירות. כל מעשה הוא מעשה טוב שאדם עושה, הוא גורם לחיבור הזה. והעבירות הפוך חס ושלום. אומר הרב, והוא סוד המוחין קדישין, ג' ראשין דילי, שעיקרו הוא וק, כידוע וכו'. מיד נסביר. אז ככה, אם נסתכל, כתוב באיוב מבשרי יחזה אלוקה. אם נתבונן על עצמנו, נראה שיש לנו ראש וגוף. אז נעזוב עכשיו את הצוואר, הצוואר זה עוד עניין. אז הראש נקרא בחוכמת הקבלה מוחין, כי עיקר הראש זה המוחין של האדם, השכל שלו. והגוף זה הגוף. אז הגוף זה כנגד 7 ספירות, כן? יד ימין חסד, יד שמאל גבורה, הגוף זה התפארת, רגל ימין נצח, רגל שמאל הוד, והאיבר הברית, עם המטרה שלו זה היסוד והמלכות. או יש מי שאומר שהמלכות זה הנקבה. כן? לא משנה, אבל לצורך העניין זה הגוף. מה אומר רבנו? והוא סוד המוחין קדישין, כן? ג' ראשין דילי, שעיקרו, עיקר הזרנפין הוא וק. וק זה וו קצוות. זה החגת נהי, זה כאילו בחוכמת הקבלה לשש הספירות התחתונות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. אז עיקר האדם העליון זה לא השלוש האלה, הם באות בסוד תוספת אמרנו. מה העיקר שלו? זה הוו קצוות. וו קצוות עם המלכות בעצם. כל הקומפלקס הזה של השבע תחתונות, גם על זה דיברנו, זה עיקר העבודה שאנחנו עובדים. אנחנו אומרים לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה. עוד עכשיו עוד הקדמה קטנה, הרבה מושגים רצים פה עכשיו. קדוש ברוך הוא זה כינוי לשש ספירות האלה. השכינה זה כינוי למלכות. כשאתה עכשיו בא לקיים מצווה, אם אתה יהודי ספרדי או יהודי חסיד, אתה אומר לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה. מה אני עכשיו הולך לעשות בורא עולם? אני הולך עכשיו לייחד על ידי המצווה שלי את שבע הספירות האלה. ביחד. שהשש ספירות זה כביכול זכר, הוא המשפיע, כן, הזכר הוא משפיע, זכר גימטריה ברכה, ברכה זה השפעה, והספירה השביעית התחתונה, או העשירית, אם אתה סופר את כל 10 ספירות, ספירת המלכות, היא בחינה של הנוקבה, של הנקבה, כן, זה הנקבה. למה נקבה נקראת נקבה? בשון נקב. מה קורה בנקב? בנקב מתנקז כל השפע. אז אני עכשיו הולך לעשות ייחוד בין 7 הספירות האלה, ואז מה קורה? בדחילו ורחימו, ורחימו ודחילו. דחילו זה אבא, כן, יראה זה אבא, ורחימו, אהבה זה אמא. אני הולך לייחד אותם. אתה ברגע, זה מלמטה למעלה, ברגע שאתה עושה ייחוד בשבע תחתונות, מיד זה גורם לייחוד באבא ואמא שזה חוכמה ובינה,
וזה עולה עד למעלה, עד האינסוף, עד הבורית ברח שמו האינסוף, ואז בורא עולם מוריד עליך שפע, ולא רק עליך, על כל העולמות כולם. אז הוא אומר, אז עיקר כל פרצוף זה אבק שלו. וככה גם האדם. האדם נקרא רוח ממללה. אתה רואה שעיקר האדם זה הרוח שלו. למה? כמו שדיברנו שבוע שעבר, הנשמה רק הניצוצות שלה מתלבשים בשכל, אבל עיקר האדם זה השבע האלה, ועיקר זה החגת נהי הזה. עכשיו הוא מביא מלא מקורות, כמובן המבין בעץ חיים, זה ספר הקבלה היסודי של האריזל, כן? בשער אבא ואמא פרק ח' ובשער הפרטי עיבורין כמוכין, ובשער הזיווגים רש פרק ד' ובסוף שער המוחין בצלם, ובשער דרושי הצלם דרוש ב', עיין שם היטב בכל הדרוש, ובדרוש ח' שם, ופרי עץ חיים זה ספר של הכוונות, אחד מספרי הכוונות של האריזל, פרק ג' משער התפילין, ובשער הייחודים, פרק ה' תיקון עוונות. בקיצור, הוא מביא את כל המקורות האלה, תראו איזה בקיאות עצומה של רבי חיים וולוז'ין, אפילו שלא ראינו כלום, רק השמות, אתה צריך להסביר כל אחד מה זה, כן? דברים עמוקים מאוד. בקיצור, חוזר אומר רבנו עכשיו, והוא שאמרו שהנשמה שורה במוח. נכון? אמרנו, הדגשנו את זה שבוע שעבר, שנפש החיים מסביר, לא עיקר הנשמה, אלא רק החלק התחתון שלה, שורה במוח האדם. כמו שכתב בשער הנח, פרק ו', או שער המוחין בכל פרק ז', פרק ח' ופרק י"ב, ובשער דרושי הצלם, רש דרוש ב', ויותר מבורא העניין שם בהגת הרב חיים ויטל ז"ל, בשער הפרצופים רש פרק א', ובשער פנימיות וחיצוניות דרוש ד' ודרוש ט', ובשער קליפת נוגה רש פרק א', והוא מבואר לה מדקדק היטב בכל דרושי הצלם. כן, מושג של צלם, כמו שיש אנחנו בצלם אלוקים, ככה יש את הצלם של האדם הרוחני שם בעולמות העליונים. אומר הרב, הוא קצתה, בקצת אותה הנשמה, כן, חלק הנשמה, חופף ומקיף ומאיר על ראשו בקירוב מקום. כלומר, נכון שהנשמה רובה היא בבחינה של מקיף, אבל יש מקיף שהוא מקיף עליך מרחוק, ויש מקיף שמקיף עליך מקרוב. מה ההבדל? שברגע שהמקיף הוא יותר קרוב אליך, אז יש לו יותר השפעה עליך, אתה יותר מקבל ממנו. מה שאין כן, מקיף שהוא יותר מרוחק, כמו שעכשיו יש לך שני פנסים. שני באותה עוצמה, נניח לצורך העניין, אחד מאיר עליך מרחק של מטר, אחד מאיר מרחק של 50 מטר. משניהם אתה נהנה, אבל זה שקרוב אליך אתה נהנה ממנו יותר. אז הוא אומר, וזה סוד, מה שכתוב בשיר השירים, בעטרה שיתרה לו עמו. כן, עטרה זה כתר. מה הכתר? למה כתר נקרא כתר? אומר האריזל, כתר, איפה אתה שם אותו? על הראש. אבל איך הוא מונח על הראש? הוא מכתיר. מה זה שאתה מחתר יד? אתה מקיף אותו. כן, בעטרה שיתרה לו עמו. מי זה עמו? עכשיו תראו איזה יופי. עמו זה ספירת הבינה. מי זה המלך שלמה? המלך שלמה זה המלך שהשלום שלו, זה השש ספירות האלה. בעטרה שיתרה לו עמו, שזה ספירת אמא, זה פרצוף אמא, שזה ספירת הבינה, שהיא בחינת הנשמה, היא מקיפה, נשון עטרה, את מי? את הבן שלה. מי זה הבן שלה? אז זה רנפין, כל השש ספירות האלה. למה היא מקיפה? כי אין לו כוח לקבל את כולה. זו עוצמה אדירה, אם תיכנס כולה בפנים, תפרק אותו, יש שבירת הכלים. אז מה? היא רק מקיפה עליו, נראה עליו משהו שהוא יכול להשיג. כמו שהוא אומר. הנה, בסוד הנשימה וההבל, היוצא מפי אמא לאור המקיף אליו. כן, מה שאמרנו, אמרנו שיש לך עכשיו במשל של האומן שמכין כלי זכוכית 3 שלבים, אמרנו, הנשימה שבפה, הצינור שדרכו האוויר יוצא והכלי. אז הוא אומר, העטרה זה בחינת הרוח שיוצא כבר ומקיף מבחוץ. אז הוא אומר לך, כמו שכתב בעץ חיים שער הכללים סור פרק י"א, ובליקוטי תנ"ך, זה ספר הליקוטים, זה מגורי אריזל, בתהילים בפסוק הכל סג וכו', כמו שנתבאר לאל, או הנה, שבחינת הנשמה היא נשימת הפה העליון. כמו שאמרנו, הנשמה נשון נשימה, זה מה שנשאר בפה. אבל עיקרה היא כולה למעלה גנוזה. נכון, האוויר יוצא מהפה, אבל רוב האוויר איפה הוא נמצא? כמו שאדם עכשיו מנפח בלון. נכון, הוצאת האוויר לבלון, אבל עיקר האוויר נמצא ברות שלך, בפה שלך, בפנימיות שלך. אז זה בחינה של הנשמה. עיקרה נמצא למעלה, לא בבן אדם. כן, אבל עיקרה היא כולה למעלה גנוזה, ונעלמה במקורה העליון בתוך הפה, ומאיר בריחוק מקום. עכשיו הרב אומר כך, ובזה יובן כוונתם ז"ל בשמות רבה, פרשה מ"א, על פסוק כי השם ייתן חוכמה, מפיו דעת ותבונה. אומר המדרש שאמרו, למה הדבר דומה? מה הפסוק הזה אומר לנו?
למלך, משל, כן? משל למלך שהיה לו בן. בא בנו מבית הספר, בא מהתלמוד תורה, מצא תמחוי לפני אביו. תמחוי זה קערה. הבן עכשיו מגיע, רואה שלפני אבא שלי, ליד אבא שלו על השולחן, מונחת קערה, קערה עם אוכל. נטל אביו חתיכה אחת, הוא נתנה לו, אומר המלך, חמודי, חזרת מהתלמוד תורה, בוא מתוק שלי, בוא קח עכשיו חתיכת שניצל, חתיכת זה, קח. טוב, וכולי. אמר לו, אז אומר הבן לאבא שלו, הבן לא רוצה. אמר לו, איני מבקש אלא ממה שבתוך פיך. אני לא רוצה מה שאתה נותן לי, את החתיכת בשר, אתה נותן לי אותה ביד שלך. אני רוצה מה שעכשיו אתה אוכל. אני רוצה מהפה שלך לקבל. מה עשה? נתנה לו. אז המלך עשה את מה שהבן שלו רצה, נתן לו מהפה שלו. אומר הרב, עד כאן לשון המדרש. מסביר הנפש החיים, היינו, שבקשת הבן יקיר, מה היה? להשיג שיושפע בו מניצוצי אור בחינת הנשמה אשר מקורה, המקור שלה נעלמה, המקור נעלם, בנשימת פיו יתברך שמו. המלך זה הקדוש ברוך הוא והבן זה אנחנו. אנחנו מבקשים בורא עולם, אתה נותן לנו שפע, אל תיתן לנו שפע שהוא לא בא ממך כביכול. אנחנו רוצים את השפע הרוחני כביכול מהפה שלך, שזה הבחינה הגבוהה, שזה בחינה של הנשמה. מה ברור בדעת? לא היה לנו בספירות. יש מקומות שיש כתר ודעת? כן, הכתר והדעת זה שתי בחינות שמתחלפות. הכתר זה הבחינה של הפנימיות והדעת זה הבחינה של החיצוניות. אז לפעמים יהיה לך, אתה אומר ספר יצירה שיש 10 ספירות, לא פחות ולא יותר. אז זה או זה או זה. אז יש בחינות, מצבים שבהם אתה תגיד ככה חגת נהיים, כן? ויש בחינות אחרות שתגיד חב"ד חגת נהיים, כן? אז זה בחינה של, יש כל מיני הסברים בזה, יש ספר שלם שיצא רק על העניין הזה, כן? אבל בפשטות, הדעת זה החיצוניות של אותה בחינה, והכתר זה הפנימיות של אותה בחינה. כאן המבאר הרב אפשטיין מסביר מה זה המשל הזה של מצא תמחוי לפני אביו, אז הסברנו. אז הוא מביא מעשה נורא מהגאון מווילנה. אתם יודעים רבותיי יקרים שהגאון מווילנה לא חי לפני הרבה זמן, הוא נפטר לפני אולי 220 שנה. והיהודי הזה הגיע להשגות ששאלו אותו, הנפש החיים, גדול תלמידיו, רבי חיים מוולוז'ין, שאל את רבו הגאון מווילנה, אז שאלו אותה, אחרי שהגאון מווילנה נפטר, אז שאלו את נפש החיים, איפה הגאון אחז? אז הוא אמר, כהרשב"א ואולי כהרמב"ן. זאת אומרת, נפש החיים מבין והשיג שהנשמה של הגאון מווילנה לא הייתה נשמה ששייכת לדור שלו. זו הייתה נשמה מהדורות של הראשונים, והוא ידע למקם את נשמת הגאון בדיוק איפה בדורות הראשונים, בין הרמב"ן לרשב"א. זאת אומרת, הוא אמר, הוא היה שייך איזה 400-500 שנה עוד קודם. שתבינו מה אנחנו מדברים פה. אז הוא היה לו השגות אדירות. אז פה הוא מביא שהנפש החיים, ככה, הגאון מווילנה כתב הרבה ביאורים בספרי קבלה. הוא כתב ביאור על ספרא דצניותא. הספרא דצניותא זה אחד מהספרים בתוך ספר הזוהר. אז בהקדמה לפירוש של הגאון מווילנה, נפש החיים כתב על הרב שלו, על הגאון מווילנה. מה הוא כתב עליו? תשמעו פחד פחדים, אני קורא אצלי. כי שמעתי, ככה מספר נפש החיים על הגאון מווילנה, כי שמעתי מפיו הקדוש שפעמים רבות השכימו לפתחו כמה מגידים מן השמיים. הגיעו לו, לגאון מווילנה, מלאכים מן השמיים. ומה הם רוצים ממנו? בשאלתם ובקשתם שרוצים למסור לו רזי תורה דאורייתא ולא שום עמל. רוצים לתת לו מתנות. בוא, נגלה לך עכשיו סודות של התורה, בלי שאתה צריך עכשיו לעמול בתורה. כך חופשי מה שנקרא. ולא הייתה אוזנו עליהם, כלל. הוא לא רצה לקבל. אנחנו הגלנו כל סוד, ולא במתנה, תביא, רק תביא סודות. הוא אומר, ואחד מן המגידים הפציר בו מאוד. אחד מהמלאכים ממש התחנן, ביקש, תעשה איתי חסד. אני צריך לקבל את החסון. ועם כל זאת, לא הביט אל מראהו הגדול. הגדול גם לא הסתכל עליו, אבל המלאך הזה היה מאוד מרשים, מאוד עוצמתי, אבל לא הסתכל על הכיוון שלו. ולא רק זה, עוד ענה לו, אמר לו הגאון מווילנה, תראו איזו עוצמה. וענה ואמר לו, איני רוצה שתהיה השגתי בתורתו יתברך שמו על ידי שום אמצעי כלל וכלל. אני לא רוצה לקבל מתנות ממלאכים. רק עיניי נשואות לא יתברך שמו. מה שרוצה לגלות לי וליתן חלקי בתורתו יתברך שמו בעמלי אשר עמלתי בכל כוחי. אם אני רוצה לקבל, זה רק מהבורא את על מה שעמלתי, שבורא עולם ייתן לי סודות, אין לי בעיה.
הוא יתברך שמו ייתן לי חוכמה, הנה הפסוק שלנו, מפיו דעת ותבונה, שייתן לי לב מבין, וכליותיי יעשו כשתי מעיינות, ועדה כי מצאתי חן בעיניו, ואיני רוצה אלא ממה שבתוך פיו, וההשגות על ידי המלאכים והמגידים ושרי התורה אשר לא עמלתי ולא חכמתי, אין לי בהם חפץ, לא רוצה. זאת אומרת, זה פחד פחדים, נורא והיום. אז בזכות זה שהוא היה ככה, הוא זכה בורא עולם לקבל פי כמה וכמה סודות התורה. סופר עליו, בפרשת שבוע שעבר קראנו פרשת שלח, שהוא סיפר פעם שעל הפסוק עלו זה בנגב, גילו לו מן השמיים 2260 סודות נוראים. ומה זה כל הסודות האלה? הוא לא גילה, הוא גילה רק סוד אחד. סוד אחד זה היה איך בנויים כל הנבראים שנמצאים, כל הבעלי חיים למיניהם, האדם, איך הוא בנוי מבחינה אנטומית. הגאון מווילנה ידע, מה שפרופסור עושה עבודת חיים על נמלה, או על ג'וק, או על איזה עז, אני יודע מה, וגם אז הוא לא יודע הכל. הגאון מווילנה קיבל בחיבור USB בחלום, בתוך כמה שניות, זה היה חלום אחד מ-2260. עכשיו תוציאו קל וחומר. אם זה הגאון מווילנה שחי לפני 200 שנה, שהיה לו נשמה של אחד מהראשונים לפני 750 שנה, נו, עכשיו תגיד, אז מה זה נשמה של נביא? מה זה נשמה של תנא? מה זה נשמה של המורה הקדוש? מה זה נשמה של האריזל? אתה מבין? זה נשמה של הרב. של האחים. כן, בקיצור, אתם מבינים רבותיי היקרים, נבין מה זה, לאן עם ישראל שייך, מאיפה אנחנו באים. כשאתה שומע את זה, מה זה? הם צריכים לראות בינינו כמלאכים. נכון, כי אם לא, אז אנחנו חמורים, נכון? מכירים לגמרא מפורשת, לגמרא יפה מאוד. הגמרא אומרת, אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. ואם ראשונים כבני אדם, אנו כחמורים, והגמרא מוסיפה, ולא כחמור אשר רבי פנחס בן יאיר, שידע להבדיל בין תבל לבין משהו מאוסר, כן. אתה מבין? אז זה מה שכתוב פה, זה הוא הביא המבאר, הרב אפשטיין, מה שהפסוק הזה אומר, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה, מה שהמדרש אומר, אז הגאון מווילנה קיים את המדרש הזה הלכה למעשה, הוא רוצה רק מהפה של הקדוש ברוך הוא, לא דרך אמצעים, לא דרך שלוחים, מלאכים, לא רוצה. רק מה שעמלתי ושבור עולם ייתן לי. מה זה? זו עוצמה רוחנית של הגאון. אומר עוד ורמזו עוד בלשונם הקדוש. עכשיו הוא אומר, תראה, כל מה שכתוב בדברי חז"ל הקדושים, הכל מדויק. למה דווקא הביאו לנו משל, שזה משל לבן שבא מבית הספר? מה אכפת לי מאיפה הוא בא? שבא הביתה, תגיד שהוא בא הביתה. למה צריך להגיד שהוא בא מבית הספר? זה מה זה? אומר הרב ורמזו עוד בלשונם הקדוש, שהמשיאו לתינוק הבא מבית הספר דווקא. הודיעו נאמנה, שאין מבוא בעולם, מבוא זה פתח, כניסה, נכון? אין כניסה בעולם להשיג בחינת ניצוצי אור הנשמה, אם לא על ידי העסק והעיון וההתבוננות בתורה הקדושה בקדושה. כי שניהם ממקור אחד באים כידוע למבין. כדי להשיג את ההשגות הנוראיות האלה, ודיברנו שבוע שעבר, שמי שיש לו את ההשגה הזאת של הנשמה, הוא זוכה לרוח הקודש. אז כדי להגיע לזה, אומר הרב, לכן המדרש אמר דווקא שהוא בא מבית הספר, שצריך שיהיו פה שני דברים. אחד, שיהיה עמל התורה, וזה לא מספיק. צריך שיהיה בקדושה. אם זה לא לימוד בקדושה, אז זה כמו עוד לימוד אקדמי שלומדים שם באוניברסיטה, באיזה פקולטה, יש באוניברסיטאות, הפקולטה למדעי היהדות. אז לומדים שם תנ"ך, ולומדים שם תלמוד, ולומדים שם הלכה, אבל זה לימוד בלי קדושה. הרגע, אז מה הפשט בזה? אז פעם סופר שבא איזה אחד מגדולי ישראל. תמיד הגדולים, לפני שהם מדברים על בן אדם, שואלים אותו מי אתה, מה השם שלך, דרך כלל, אלא אם כן הזמן קצר, כן? מה אתה עוסק? אז ניצב אותו אדם לפני אותו גדול בתורה, אז אותו אדם שואל אותו, את הרב הגדול, שואל הרב הגדול, אז אחד מגדולי ישראל, את אותו אדם, מה עסקיך ומה אתה עוסק? אז הוא אמר לו, אני דוקטור לתנ"ך. הסתכל עליו הרב, אמר לו, אני לא ידעתי שהתורה חולה שהיא צריכה רופא. דוקטור לתנ"ך? מה זה, איזה מין דבר? זה דוקטור, יודע, פיזיקה גרעינית, דוקטור לאף אוזן גרון, דוקטור לתנ"ך, רחמנא ליצלן, רב בתנ"ך אני מבין, בסדר. אבל דוקטור, זה לימוד קר, זה לימוד יבש, שאין בו יראת שמיים, כן? אבל לימוד שהוא לימוד בקדושה, על זה שאתה עמל בתורה ואתה לומד אותה בקדושה, על זה אתה יכול לזכות לניצוצי הנשמה, שזה בחינה מה שאמרנו, של הערת רוח הקודש, או עוצמות אדירות רוחניות מהסוג הזה. כאן המבאר, הרב אפשטיין מביא את דברי המהר"ל.
הוא אומר, למה צריך ללמוד תורה בקדושה? לא שמענו שאינסטלטור צריך עכשיו לעבוד בקדושה, או המסגר, צריך לעשות ודאי, לעבוד באמונה, לא לרמות את מי ששכר אותו, חס ושלום. אבל לא כתוב שהוא צריך עכשיו להגיד לשם ייחוד לפני שהוא מתקן את הצנרת. אבל כשאנחנו לומדים תורה, יש לנו תפילה לפני, תפילה אחרי, וכו' וכו'. מה החילוק של המהר"ל בין התורה לבין שאר הדברים? נקרא לכם את לשונו. אומר כי התורה היא שכל עליון, וקשה לקנות התורה שהיא שכל עליון. לכך צריך שיהיה לאדם הכנה לקבל תורה. ואם לא כן, אם אדם לא עשה הכנה, לא הכין כלי, לא יקבל אותה. כי האדם הוא בעל גוף, האדם הוא גשמי, והתורה שכל אלוקי. ולכן צריך האדם שיהיה רחוק מן המידות שהם גשמיים. צריך להידבק במידה שהיא שכלית. כדי להשיג דבר רוחני, אתה לא יכול להיות מגושם כל כך. כמה שאנחנו זה גשמיים, אז ככל שאדם הוא יותר חומרי, הוא פחות יכול להשיג תורה. למה? כי התורה לא מתחברת אליו. זה שני הפכים. ועיקר המידה הזאת היא ענווה. הוא מביא עוד בנתיב התורה, בספר נתיבות עולם כתב, ביותר צריך האדם אל ההכנה הזאת שלא יהיה בעל תאווה גופני. כי בדבר הזה נוטה לגמרי על הגשמי. ואיך יימצא בו השכל שהוא ההפך מן הגשמי? לכן כדי שאדם, זה הלימוד בקדושה, שאדם עכשיו מזכך את הגשמיות שלו. הוא לא עכשיו יושב, אתה יודע, כל סעודה שלו כסעודת שלמה בשעתו. הוא לא גאות גלידה פה, זה. מספרים על הרב שטיינמן שבאחד מגדולי ישראל, שהוא סיפר על עצמו שכבר 40 שנה, לא זה כבר 50 או 60 שנה מאז הסיפור, שהוא כבר 40-50 שנה לא אוכל עוגה. אז אמרו לו, למה לא הרב? אז הוא אמר, תראו, דבר ראשון, זה ספק לגבי הברכה, איזה דין שפעת הבא בכסנין, לא פעת הבא בכסנין. לא שזה לא בריא, סוכר וכל מיני חומרים וזה. ודבר שלישי, זה הטעם העיקרי. כאילו מה, עכשיו אני, כאילו מה, אתה מבין? והבן אדם חי כל יום על חצי תפוח אדמה, הבן אדם לא אוכל, אתה מבין? היה לו ספק לגבי ברכת המזון, כן, אם עכשיו הוא אוכל רק בשבת. אז עכשיו הוא יסתפק אם הוא אמר את צבח ליצנו. אז אם זה אדם רגיל, אז אם הוא יסתפק אם הוא אמר את צבח ליצנו, מסתם חוזר. למה? כי סביר להניח שהוא לא אמר, כי הלשון שלו מורגלת לא להגיד. אבל הרב שטיינמן אוכל לחם רק בשבת. אז אם עכשיו הוא מסתפק, הלשון שלו רגיל להגיד רצה. מה עדיף? הוא הסתבך בו במרכאות הרב שטיינמן. אתם מבינים? אז זה אדם כזה, מה הפלא שהוא כזה אדם ענק שבענקים? כמה שהוא כולו אור ועצמות, רואה אותו בקושי יכול ללכת, אבל איפה הראש שלו נמצא? אתה מבין, אי שמה, סולם מוצב ארצה על ראשו, מגיע השמיימה, כן? זה אומר המהר"ל, כדי לזכות, זה אומר, כדי לזכות לניצוצים של הישמה, שיהיה את האחת השגה האדירה הזאת, צריך שיהיה לימוד תורה בעמל, אבל זה לא מספיק. צריך שזה יהיה גם כן בקדושה. אז רק נקרא עוד קטע אחד מהרמח"ל, מהמסילת ישרים בפרק כ"ו, אומר שיהיה אדם נבדל ונעתק מן החומר לגמרי, הוא מדבק תמיד בכל עת ובכל שעה באלוקיות. זאת אומרת, שכל הזמן הראש שלו נמצא לא בסטייקים. לא זה אחד שעכשיו הוא עשה סיגופים, אבל איפה הראש שלו נמצא? מה הוא הולך לשבור בצום, כן? איזה שולחן? לא, הראש שלו גם כל הזמן נמצא עם הבורא. אומר, ובעזר האלוקי אשר ייתן בו, תתגבר נפשו, תנצח את הגופניות ותדבק בקדושתו יתברך, ועל די העסק והעיון והתבוננות בתורה, בקדושה יפריד עצמו מן הגשמיות וידבק בו יתברך. זה כבר לא הלשון של מסילת ישרים. רבותיי, בואו נהיה אנשים אמיתיים. לא יודע מה איתכם, אני לא אוחז בכל מה שהרב אמר. לא אוחז שם, בכל זאת אני אוכל ואני נהנה מהאוכל ואני שותה ואני נהנה מהשתייה. זה תהליך של שנים, זה לא יום אחד עכשיו, גמרנו עכשיו את השיעור, זהו, מעכשיו וזהו, תרזן. עכשיו אני עכשיו לפחות משה רבנו, חס ושלום, מי שיעשה את זה, אני מבטיח לו, יהיה לו שבירת הכלים, הוא יתרסק, שאלה רק מתי. צריך לדעת, כל אחד יש לו את הכלי שלו, כשאתה מוזג כוס מים, אתה לא יכול, אם הכוס מחזיקה 200 cc, אתה לא יכול לשפוך פה 2 ליטר בכוס. מה יקרה? יהיה פה לכלוך אחד גדול, הכל דביק, למה? יש לי כלי של כוס חד פעמי, זה אפילו לא 200, זה 170 cc. גם אותה לא ממלאים עד הסוף. אין לי את הכלים. הרב שטיינמן, ביהודי בן 100, אתה מבין, הוא כבר 97 שנה לומד תורה. לומד תורה, הוא אמר על עצמו שהוא קיבל על עצמו בגיל 20 ללמוד תורה לשם שמיים. אתה מבין, אז כבר בן אדם כבר 80 שנה לומד לשם שמיים, הכוונה לא בשביל כבוד, לא בשביל גן עדן, הוא אומר כי זה רצון השם, כי הוא רוצה לעשות נחת רוח לבורא. אז לא שייך, אתה מבין, עכשיו להגיד, טוב, אני עכשיו תוך רגע, אני הרב שטיינמן. מי שחושב במחשבות כאלה ידע, זה עצת היצר. היצר רוצה להפיל אותך, שתיפול ולא תקום חס ושלום. לכן אנחנו לומדים את זה כדי שנדע לקראת כמה אפשר לשאוף. וכמה צריך לכוון. כתוב שרבי נחמן אומר שתשאף להכי גבוה ואל תיפול מהכי נמוך. תשאף להכי גבוה. מצד הכיסופים והרצונות תשאף להיות משה רבנו.
אבל מצד שני, אל תיפול מזה שאתה כל כך רחוק. תעבוד על זה שלב אחרי שלב, מדרגה אחרי מדרגה, כי אם לא תעשה ככה, אומר רבי נתן תלמידו, זה מה שכתוב בתהילים, יעלו שמיים, ירדו תאומות, השם ירחם. אם אדם עולה לשמיים בבת אחת, ידע, הוא ירד אחרי זה לתאום, הוא ייפול להתרסק. אז זהו, אנחנו לומדים את זה כדי שיהיה לנו את השאיפות, וגם לדעת, זה תורה היא וללמוד אנחנו צריכים. אז צריך לדעת, לקחת דברים, מה שקרה בפרופורציות, לא להתחיל להשתגע, עוד רגע, עוד דבר נגמר השיעור, להתחיל זהו, חס ושלום, צריך לדעת כל אחד, לדעת את מקומו. תענית את יום כיפור, כן. השם ירחם. כן, עכשיו יש פה הגהה של הרב, אומר, ועל פי זה ישכיל המעיין להבין. על פי פשוט, הסבר פשוט, זה מאוד מפורסם, כל בר בירב מכיר את המאמרה הזאת, עניין נזכר בזוהר, פרשת אחרי דף ע"ג עמוד א', שקודשה ברכו והוראתה וישראל מתקשרים דה בדה. שהקדוש ברוך הוא ישראל והתורה הם אחד, הם מתקשרים זה בזה. אז אומר הרב, ודאי עומק כוונתו של רבי שמעון, הזוהר הקדוש, ליסודות עמוקים. ודאי, הזוהר יש לו הרבה הבנות. הוא אומר, בעומק זה דברים באמת ברומו של עולם. הוא אומר, עם כל זה יש להסביר העניין גם בפשטות על פי זה. מה לעשות על פי זה? הרב עכשיו הולך להגיד לנו למה הקדוש ברוך הוא ישראל והתורה הם אחד. כי שלושתם בעצם דואגים שיוזרם שפע לכל העולמות. שלושתם מזרימים שפע לכל העולמות, גם הקדוש ברוך הוא, גם התורה וגם עם ישראל. עכשיו הרב הסביר את זה. והעניין, כי קודשה ברכו סעתים וגליה. בקדוש ברוך הוא יש שתי בחינות. יש את הבחינה הסתומה שאין לנו השגה בו, ויש את הבחינה הגלויה שיש לנו בו, בבורא כביכול כן השגה. הרב יסביר. כי עצמות אדון כל אינסוף ברוך הוא אינו מושג. עצמותו יתברך, אין השגה בו. ולית מחשבה תפיסה בכלל. אין מחשבה תופסת באינסוף. בעצמות האינסוף אין השגה. אתה לא יכול לחשוב עליו כמו שאומר תיקוני זוהר שם, פתח אליהו. אבל מה שמושג לנו מעט מן המעט, מה שכן משיגים בבורא, הוא רק מצד התחברותו לעולמות. משהו מתחבר לעולמות, משהו מתלבש כביכול בעולמות, את החלק הזה כביכול של הבורא, את זה אתה משיג. כן? מעת שבראם וחידשם, להחיותם ולקיימם כל רגע ולהנהיגם, כמו שנאמר, ואתה מחיה את כולם. לשון הווה מתמשך. באנגלית זה נקרא present progressive, או present continuous, הווה מתמשך. איך איזה חלק כביכול בבורא אנחנו משיגים? משהו מחיה את העולמות. שהבריאה קיימת, מה זה? זה עובד מעצמו. כמו שאומר רבנו תם בספר הישר, כדור הארץ מסתובב. מי נתן את הפוש? אתה עכשיו רוצה, אתה רואה אותו נוסע, אבל הוא נסע מעצמו, מי נתן את הסטארטר? אבל זה לא רק סטארטר, מישהו כל הזמן גם מסובב, הוא ממשיך לסובב את הכדור הזה, הוא ממשיך להסתובב בלי הפסקה. עכשיו אתה תגלגל כדור. כדור זה דבר גשמי, נכון? בשלב מסוים הוא יהיה חייב להיעצר. כדור הארץ זה דבר גשמי, איך הוא מסתובב? המאדים זה דבר גשמי, איך הוא מסתובב? כל התאים, יש אלקטרונים מסתובבים, מי מסתובב אותם? את כל המנגנונים האדירים האלה, מאיפה הם מסתובבים? מי נותן להם את האנרגיה להסתובב? האוטו עובד, איך הוא עובד? יש דלק, יש סטארטר, נכון? יש פלאגים. מי נותן את הדלק? מי נותן את הסטארטר כל הזמן? גם באוטו, שהבוכנה תרד, צריך כל הזמן שיהיה ניצוץ, טק, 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 נכון? אם יש בעיה בפלאגים, אם אין דלק, האוטו לא ייסע. נו, אז למה, אם זה אתה מבין, למה שזה מגיע לעולמות, לאלקטרונים, לכדורים שמסתובבים, פתאום פה, זה מעצמו. איך אפשר להגיד שטויות והבלים כאלה? הם מצאו איזה חלקיק, הם קוראים לו חלקיק הג'י. כן. שאין להם להסביר אותו, יש הוא קיים בכל דבר, בכל... יפה מאוד. אז תבין, זה מה שנקרא להבדיל, פרשת שבוע הבא, פרה אדומה. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, אי אתה רשאי על הרי אחריה. אז גם המדע למד כנראה, למד הרש"י, אז תמיד רש"י, תבין? לא מבינים, וזה עובד. תודה רבה. לא יותר פשוט להגיד, יש בורא, בכל להגיד חלקיק G ו-B ו-E וכל השטויות, דבר לעניין. מה זה? כן, ברוך, לא יודע אם להגיד עליהם ברוך, אבל הם כיוונו משהו, אתה אומר, כן? אתה מבין איזה שטויות והבלים, איפה אנשים אוחזים. הכל, העיקר לא להגיד בורא עולם. למה? תגיד בורא עולם, זה יחייב אותי. אז פה צריך להניח תפילין, נתחיל שמו שבת, אז לא, אז נגיד כל מיני שמות. נגיד קופי, נגיד צצות, נגיד חלקיק G, כל מיני שמות כאלה, אתה יודע. למרוח את עצמי ולמרוח את כולם. אנשים חיים בשקר, זה שלושת הקופים המפורסמים. לא ראיתי, לא שמעתי, לא דיברתי, זהו, העיקר, הכל קיים, אבל אני לא רואה. אתה מבין מה זה? זה ילד קטן עושה את זה, בארגז חול עם הדי והכף. מה נעשה? והוא יכפר עוון. אז אמר, יש בבורא שתי בחינות.
יש את הבחינה של עצמותו יתברך, בזה אין השגה. יש את הבחינה שמתחבר בעולמות, בזה יש השגה. וזה אומרים הראשונים מרומז בכל ברכה שאתה מברך. אתה אומר בהתחלה ברוך אתה, לשון הוכח, כאילו אני מדבר מולך. אבל אחרי אתה אומר שהכל נהיה בדברו. למה אתה לא אומר בדברך? בדברו זה לשון נסתר. אלא אומר רבנו בחיי ועוד ראשונים, זה בא לרמז על שתי הבחינות האלה. ברוך אתה, זה כנגד החלק שאתה משיג בבורא, משהו מתחבר בעולמות. שהכל נהיה בדברו, זה בא להזכיר לך יפה מאוד שאתה משיג משהו בבורא, אבל לא בעצמותו יתברך. זה נסתר ממך. זה מה שאומר הרב. ולכן אומר הרב, נשבחהו יתברך, הוא חוזר להגעה. לכן נשבחהו יתברך בתפילתנו שהוא חי העולמי. כי כל כוונת ליבנו בכל התפילות והבקשות אסור להיות אלא רק ליחידו של עולם הוא אינסוף ברוך הוא. אמנם, זו מה הכוונה, זה פה אומר דבר מאוד מאוד חשוב, ככה גם הרב בן איש חי מביא. אתה עכשיו מתפלל, אסור, ככה אומר המדרש, בכל קוראינו אליו, ומי כהשם אלוקינו, בכל קוראינו אליו, אומר המדרש אליו ולא למידותיו. מה זה מידות? אסור להתפלל לספירות. אם אדם מתפלל לספירות חס ושלום, זה בחינה של קיצוץ בנטיות, זה כפירה. אלא מה? אתה מתפלל לאינסוף ברוך הוא שהוא מתלבש בספירות. אתה מתפלל אל השם יתברך שמו. הספירות זה הרי גם כן נבראים, זה נאצלים מוכנים. אם אתה מתפלל חס ושלום לספירות, אתה מתפלל לנברא ולא לבורא. אפילו שמאוד מאוד רוחניות, ואפילו זה בחינה של אלוקות, אף על פי, זה בעולם העצות, זה בחינה של אלוקות כבר, אבל אסור להתפלל לספירות. אז זה מה שהוא אומר. אומר, מה שאנחנו מתפללים רק ליחידו של עולם, מי אינסוף ברוך הוא. אמנם, לא מצד עצמותו יתברך לבד, בבחינת היותו מופרש מעולמות, שמה לא רק מהצד שמשהו עצמות אינסוף ברוך הוא, אלא מצד התחברותו יתברך, ברצונו הפשוט לעולמות, ויסתרו בהם לחיותם. הרי הוא שאתה, שבורא לה מתלבש בעולמות הכוונה, שהוא מסתתר בהם. אתה לא רואה את הבורא, איך הוא עכשיו מחיה את כל הבריאה כולה. אבל אתה יודע, מצד זה שאתה רואה שיש בריאה חיה ונושמת, אתה מבין, כמו שהסברנו מקודם, שזה לא מעצמו, מישהו פה, שאתה לא יודע איך לקרוא לו, כן, עצמות, ברור אינסוף אין לו גם שם. כל השמות אמרנו זה כינויים להנהגות שבורא לה מנהיג את עולמו. באינסוף עצמו אין השגה, גם לא בשם. כי ברגע שיש לך שם, אתה מגדיר ומגביל אותו. אז האינסוף ברוך הוא עצמו אין לו שם. כל השמות זה ספירות, זה הנהגות שבורא לה מנהיג את עולמו. כן? אז הוא אומר, ולכן הוא מסתתר בכל הבריאה להחיותם. הוא אומר, וזהו כלל שורש העניין העבודה והמצוות כולם, וזה לבד כל השגתנו. מה אנחנו משיגים? משהו מתחבר בעולמות. והנה כמובן בשער ב' פרק ד' פרק ה' העניין באורך. אומר הרב, אז זה בורא עולם אנחנו רואים שהוא מחיה את כל העולמות. נזכור, לא נשכח מאיפה באנו. הרב רוצה להסביר מאמר של זוהר שהקדוש ברוך הוא התורה וישראל הם אחד. אז ראינו עכשיו הוא הסביר על הקדוש ברוך הוא, שהוא מה מיוחד בו, הוא מחיה, זה החלק שהוא מתלבש בעולמות, כביכול אין חלק בבורא עולם. אבל אותו המהות בבורא שמתחברת כדי להחיות העולמות, מה התפקיד שלה? להוריד שפע לעולם, שהעולמות יתקיימו. הלאה, וכל, עכשיו דבר שני, התורה, כן? וכל חיותם וקיומם של העולמות כולם, איך העולמות מתקיימים? הוא רק על ידי התורה הקדושה כשישראל עוסקים בה. שהיא התורה, נהירו זה אור. נהירו דכל עלמין. התורה היא האור של כל העולמות. ונשמת וחיותא דכול הוד, והיא הנשמה והחיות של כל העולמות. למה? כי מעליהם. התורה היא מעל כל העולמות, לכן היא מחיה את כולם, והיא האור של כולם. אומר עכשיו דבר נורא, ואילו היה העולם, זה מאוד מפורסם, מה שהוא אומר עכשיו, ואילו היה העולם מקצהו ועד קצהו, פנוי הפרגע מעסק והתבוננות בתורה הקדושה, היו חוזרים כל העולמות לתוהו ובוהו. שמענו? לכן אומר במקום אחר נפש החיים, שלכן הכדור הארץ הוא עגול. שאז יש לך מציאות של אור וחושך, ולמה בורא עולם עשה את זה? שבכל מקום יהיה מצב שלא יהיה, שאם במקום אחד ישנים, אז במקום אחר עוסקים בתורה. כי אם לא היה ככה, אם העולם היה מציאות שלא עיגול, והיה בכל המקומות יום, בכל המקומות לילה, אז מה יקרה עכשיו? כולם ישנו פחות או יותר באותה שעה, ויהיה מציאות שיש שנייה אחת, שלא יהיה עסק התורה, כל העולם מתבטל. כמו לפני הבריאה. זה מציאות, זה לא מדע בדיוני. למה? כי מהו הסטארטר והדלק שאיתו בורא עולם משתמש כדי להחיות את העולמות? עסק התורה של בניו היהודים. וזה מה שהוא אומר כאן. והוא, כמו שאמרו חז"ל, בשביל התורה. כן, שהעולם נברא בשביל התורה. כמו שנאמר, וחיי עולם נטע בתוכנו.
כי מקור שורשה העליון של התורה, כמו שאמרתי לכם, היא למעלה מכל העולמות. לכן בה תלוי החיות של כולם. מכיוון שהיא מעל כולם, אז ממילא החיות של כל העולמות תלוי בה. ואמרו גם כן בשביל ישראל, כתוב בראשית, ברא אלוקים. מה זה ראשית? בשביל התורה שנקראת ראשית, ובשביל ישראל שנקראים ראשית. אז ראינו כבר שהקדוש ברוך הוא, מה מיוחד בו? שהוא מבחינת התחברותו לעולמות, שהוא מחיה את העולמות, וגם התורה היא מחיה את העולמות. עכשיו נגיד את המשותף השלישי, זה עם ישראל. ואמרו גם כן בשביל ישראל וכו'. כמו שנתבאר, שעל ידי עסק האדם והגיונו, הגיונו הכוונה, המחשבה שלו, הכוונה שלו בתורה הקדושה, הוא משיג, האדם הזה משיג להתנוצצות אור בחינת הנשמה בו. כן? להשכילו, שעל ידי זה שאדם יש לו את התנוצצות, האור הנשמה, החלק התחתון של הנשמה, זה מה זה מביא לו? להשכילו בעמקי רזין קדישין דילי. על ידי זה הוא משכיל, מחכים בעומק סודות התורה, כן? שאז מכונה בשם ישראל כידוע בזוהר. יש הרי שם יעקב, זה משון עקב, זה החלק הפחות. ויש את הבחינה של ישראל, כי ישרית הם אלוקים, זה הבחינה של ההשגה הגבוהה. ישורון משון ישר, כן, אין כאלה ישורון. זה עוד בחינה במדרגות של היהודי. זה אני לא זוכר אם זה בין יעקב לישראל או שזה מעל ישראל. זה צריך לעיין. אין לי כרגע תשובה, אני הפעם לא שולף מהמותן. זהו, אני למדתי את הלקח שלי. אומר, ועל כל מוצא פי השם, אומר הרב, הוא בחינת נשמת האדם. אמרנו, שימו לב, וזה מדויק בפסוק, מוצא פי השם. מה אמרנו? למה נשמה נקראת נשמה? משון נשימה. מה זה הנשימה? החלק שנמצא בתוך הפה. מוצא מה שיוצא מפי השם, כן, אומר הרב, שהוא בחינת נשמת האדם. ומה זה נשמת האדם? נשימת פיו יתברך. אז מה יקרה עכשיו? יחיו ויתקיימו גם כן כל הכוחות והעולמות. כן, ברגע שיש לאדם את הרמה הגבוהה הזאת של בחינת נשמה, והוא עוסק בתורה, על ידי זה הוא מחיה את העולמות, שהיא גם כן הגבוהה והפנימית מכל העולמות. בחינת הנשמה היא הבחינה גם כן שהיא גבוהה מכל העולמות. למה? נזכור, מאיפה באנו? הנשמה זה כנגד אימא, כנגד ספירת הבינה, וספירת הבינה זה בחינה גבוהה מאוד. היא מעל כל 7 ספירות התחתונות, שזה עולם המעשה כביכול. לכן, מכיוון שהנשמה היא במקום כזה גבוה, והנשמה היא באדם, לפחות החלק התחתון שלה, לכן גם האדם, על ידי עסק התורה שלו, מחיה את כל העולמות. וזה מה שהוא אומר. וזהו קודשה ברכו ואורייתא, והתורה וישראל מתקשרים דה בדה, מתחברים יחד. זהו שאמר בראשית, מה שאמרנו לכם, בשביל התורה שנקראת ראשית, ובשביל ישראל שנקראו ראשית. וזהו שאמרו שם. כן. בשעה שעמדו ישראל על הר סיני לקבל את התורה, היו מבקשים לשמוע דיברות מפי הקדוש ברוך הוא. שמתם לב, תראו איך הכל מדויק. לא, הם לא אומרים לשמוע מהקדוש ברוך הוא. לא, לא, אני רוצה לשמוע מפי הקדוש ברוך הוא. הם רצו להגיע להשגה הגבוהה של השגת הנשמה. הם לא רצו פחות מזה. למה? כי אם יש לך עכשיו את ההשגה של הנשמה, מה אתה מקבל? אתה מקבל השגות גבוהות בסודות התורה. הם לא רצו לדעת רק את הרמה הפשטית של התורה. לא שחס ושלא אנחנו מזלזלים ברמה הפשטית, אבל הם רצו להגיע להשגות גבוהות. לכן הם רצו לשמוע דיברות מפי הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, ישקני מנשיקות פיהו. ועוד פעם, אומר הגאון מווילנה, שים לב אח שלי. לא כתוב ישקני מנשיקת פיהו, מנשיקות, נשיקות לשון רבים, מיעוט רבים, 2, שאת שתי הדיברות הראשונות הם שמעו ישירות מהקדוש ברוך הוא. זה גם כן מחלוקת בין גמרא מסכת מכות לבין גמרא מסכת שבת. מסכת שבת משמע שהם שמעו את כל 10 הדיברות מהשם, לכן הם מתו 10 פעמים. לפי הגמרא מסכת מכות כתוב בפסוק איפשהו בתנ"ך, לא זוכר איפה, אחת זה כדומה זה בתהילים, 1 דיבר אלוקים, 2 זו שמעתי. זאת אומרת, הוא דיבר הכל בזה הנס, כן, 1, אבל הם שמעו את 2 הדיברות הראשונות. אחרי זה אמרו למשה רבנו, דבר יתה עמנו ונשמע, אבל ידבר עמנו אלוקים פן נמות. למה אמרו עם ישראל חלס? פעמיים, הם לא אמרו חלס, חס ושלום, אבל אמרו פעמיים כבר אנחנו מתנו מספיק, לא יכולים לעמוד בזה יותר. אז הם למה? כי הם רצו, איך כתוב שם, רש"י מביא את זה, רצוננו לראות את מלכנו. הם רצו לקבל ישירות מהבורא, בלי סרסור, בלי מתווך. משה רבנו זה הרי מתווך. לא רוצים מהפה של הקדוש ברוך הוא, רוצים להגיע להשגות הכי גבוהות. לכן הוא אומר, הנה, שבעת המעמד המקודש, כן, זכו כולם, הכוונה מעמד הר סיני, שהיה חופף ומאיר עליהם זיו ניצוצי זוהר בחינת הנשמה.
מנשמת פיו יתברך כביכול, והוא סוד הכתרים. עכשיו עוד דבר מובן לנו עכשיו, מה זה הכתר הזה? זכו לשני כתרים, כל יהודי זכה לשני כתרים. זכו, והוא סוד הכתרים שזכו בסיני, וזה מה שכתוב, ושמחת עולם על ראשם. זכו למקיפים האלה, לאורות העצומים האלה של הנשמה. ועל ידי כך, מה הרוויחו עם ישראל שקיבלו כזה השגה אדירה של בחינת נשמה? זכו להשיג סתרי פנימיות נשמת התורה הקדושה, כמו שהסברנו. כמו שכתב בזוהר בעלותך, אורייתא אית לגופה. לתורה יש גוף, חס ושלום, מה זה גוף? הכוונה לאותיות, האותיות הרי זה דבר גשמי, הגוף זה דבר גשמי, גם האותיות זה דבר גשמי. חכימין, עבדי, נקרא עכשיו את כל הזוהר ואחרי זה נקרא את התרגום. חכימין, עבדי דמלכה הילאה, אינון דקיימו בתורה דסיני, למסתכלי אלא בנשמתה, דהו עיקרא דחולה אורייתא ממש. אומר התרגום, התורה יש לה גוף וכו', ואמרנו שהגוף זה הבחינה של אותיות התורה. החכמים, עבדי המלך העליון, אותם שעמדו בהר סיני, אינם מסתכלים אלא בנשמה שבתורה. והנשמה שבתורה הכוונה היא הסודות של התורה שהם רמוזים בצירופי האותיות, כן? שהוא עיקר כל התורה ממש. עכשיו תראו מה זה רבותיי יקרים, התורה הרי נכתבה ברצף. כשקדוש ברוך הוא נתן את התורה למשה רבנו הוא התחיל לחלק לו את זה למילים. אבל מי שיתבונן טוב יראה שאין מוקדם ומאוחר בתורה, זה כלל בתורה. למה בורא עולם לא סידר את התורה לפי הסדר? למה אנחנו צריכים להגיע לכלל כזה שאומרים לך בעצם, תדע לך, יש כביכול בלגן בפרשיות. ויש איזה ראיות מוחלטות שאתה רואה שהרבה מקומות התורה היא לא לפי הסדר. אז על כל מקום כזה שאתה רואה שהתורה לא לפי הסדר, מן הסתם יש עוד כמה מקומות שאתה לא יודע שהתורה היא לא לפי הסדר. למה הקדוש ברוך הוא סידר את זה בצורה כזאת שזה לא לפי סדר, אחד אחרי השני, זה קרה עכשיו, הדבר הבא קרה אחר כך וכו'. למה אתה צריך את הכלל הזה שאין מוקדם ומאוחר בתורה? אז כאן המאדיר פה הרב אפשטיין מביא מדרש תהילים, וגם החפץ חיים בספר שמירת הלשון ושאר התורה, כמדומני זה פרק ב', כמדומני, לא זוכר זה פרק זה שם, הוא מביא שם את המדרש הנורא הזה. דיברנו על זה לפני המון זמן, עכשיו אני אקרא לכם את לשונו, זה כמה שורות. אומר ככה, מדרש תהילים פרק ג' כתוב לא ידע אנוש ערכה, ככה כתוב בפסוק. אומר המדרש לא ניתנו פרשיותיה של תורה על הסדר. למה לא? שאלמלא ניתנו על הסדר, אם התורה הייתה ניתנת לפי הסדר האמיתי של המאורעות, מה היה קורה? כל מי שהיה קורא בהם מיד היה יכול לברוא עולם ולהחיות מתים. שמעת? אומר לך המדרש, זה מדרש, זה לא תגיד עכשיו זה דרשה, זה מדרש, זה דברי אלוקים חיים. אם התורה הייתה הולכת לפי הסדר, הרי כל התורה זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, כל זה צירופים. אם זה הולך לפי הסדר, בן אדם עכשיו מת, אין בעיה, עובר בן אדם, אומר כמה איזה פסוק שניים, אופס, קם, הולך הביתה, נגמר הסיפור. אתה יכול עכשיו לברוא עולם חדש, וכמה פסוקים, תבין, ברור עולם לא רצה שעשו דברים כאלה, כי אז לא יהיה שום מציאות לעולם, אתה מבין? לא, אין שכר ועונש, אין בחירה, אין כלום. אין אסתר, אין העלמה, כולם רואים את הבורא. נו, אז איפה הבחירה החופשית, איפה העבודה שלנו בעולם הזה? אז ברור עולם הסתיר את זה, ועשה שיהיה מציאות שלא יהיה לפי הסדר. עד כאן זה לשון המדרש. אז פה הוא אומר, מסביר המאדיר, שסדר קריאת התורה ניתן לנו לידי משה רבנו היא גוף התורה. אבל נשמת התורה, הכוונה על סדר אותיות התורה כאשר היא כתובה במורום, שמותיו של הקדוש ברוך הוא. ויודע סדר זה יכול להחיות מתים ולברוא עולם. מבהיל, פחד פחדים. אומר הנפש החי, נמשיך עוד קצת, נסיים את הפרק, והוא שמרו בכמה מקומות במדרש רבה, זין היה להם בסיני. מה זה זין? זין זה כלי זין, כלי נשק. מה זה כלי נשק? זה ההשגה של הגימל מוחין, ההשגה הרוחנית הגבוהה, שאדם משיג את זה, זה הכלי זין להילחם בסטרא אחרא, בכוחות הטומאה. מי שיש לו את ההשגות הרוחניות הגבוהות, אז הוא שורף את השטן, השטן לא יכול לעמוד מחיצתו. ושם המפורש, הזין היה להם בסיני, ושם המפורש חקוק עליו. מה זה? שהוא ההשגה העליונה בנשמתה, זה ההשגה העליונה בנשמה, הנשמה אמון זה הבחינה הגבוהה. וסיטרין דאורייתא, כן, וסיטרין דאורייתא, סתרי תורה, שמה מפורש, שם המפורש. כי כן היה עניין אז למעלה בשורשו העליון, כנזכר לעיל בפרק העבר, שאמרנו שהנשמה הרי זה כביכול בפה של הקדוש ברוך הוא, סוד בהתרה שהתרה לו אמו, שהאימא זה הבינה, כן, שהיא עכשיו מאתרת את הבן שלה, שזה השש ספירות התחתונות. ודרשו על זה בחזיתה, חזיתה זה כינוי למדרש שיר השירים רבה,
ויום חתונתו זה סיני, זה מעמד הר סיני. וביום שמחת ליבו אלו דברי תורה. וזהו בעטרה. מה זה העטרה שהתרה לאמור? הם הכתרים הנזכרים לאל, זה מה שזה ההשגות של הנשמה שעם ישראל קיבלו, שהוא בסיני, שזה בחינה של חיי המלך, זה מושג בחוכמת הקבלה. מסיים הרב את הפרק הזה ואומר, ועיין בעץ חיים שאר הכללים, סוף פרק ה'. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אז רק נסתכם במילה אחת, נזכור מאיפה באנו, שלא יהיה לנו בלגן. אמרנו שכל הבחינה הזאת של הנשמה, זה בעצם מה שדיברנו בדרך של משל בפרק הקודם, שזה בבן אדם עצמו, איך שבור עולם נופח בו נשמת חיים, הוא הדין גם כן בספירות העליונות, שיש לך את הבחינה של אימא, שזה בינה, שהיא משפיעה שפע, של כל השפע הרוחני הזה לשש הספירות התחתונות, ומזה הרב יצא למדרש מות רבה עם המשל עם המלך עם הבן שלו שהוא רוצה מהפה שלו, זה בחינה של נשמה, והוא יצא מזה לעוד כל מיני עניינים נוספים, זה מעמד הר סיני שהגיעו להשגה של הנשמה וכו' וכו'. השם מזכה אותנו שנזכה לעלות ולהתעלות מדרגה אחר מדרגה בעבודת השם, וכן יהי רצון ונאמר אמן.